אהלן דורון. אהלן שי, מה העניינים? מצוין. והיום אנחנו מתארחים בפארק התעשיות קיסריה. נמצא איתנו רמי לוי, מנכ"ל פריץ. שלום רמי. מאוד, נעים מאוד. מה שלומך? בסדר גמור, כיף לראות אתכם. כיף להיות כאן. ולראות אותך כמובן. אז דורון, הנה כמה דברים שלא ידעת על רמי. קודם כל הוא גדל ונולד באילת. זה מפתיע שהרבה שמרואיינים אצלנו גדלו באילת או איפשהו בפריפריה. אולי האוויר שם נותן להם איזה... לגמרי. אולי בגלל שהוא גדל בלי מע"מ, אז רוכב על אופנוע כבד. הפרט הבא הוא קצת, אני מאמין שתקנה בו, אבל הוא חי תקופה מסוימת עם המשפחה שלו בתאילנד. לגמרי. הגשמת את החלום שלי. בוא נגדיר את זה כך. ולפני פריץ הוא עבד בחברה שמייצרת מוצרי קנאביס רפואי. אז אני מקווה שלא הבאת דוגמיות היום. לא, לגמרי לא. אז שלום לרמי. שלום וברכה. ספר לנו קצת על עצמך ועל פריץ. בשמחה, א', כיף להיות כאן. הצטרפתי לפריץ לפני שנה, כמנכ"ל החברה. לפני זה עבדתי, כמו שציינת, בחברה של קנאביס רפואי. עולם מרתק, שרשרת אספקה מאוד רגולטורית. מאוד שונה. מאוד שונה. לקוחות, האנד יוזרים לגמרי, זה לקוחות מאוד מאוד שונים. הייתי שם סדר גודל של 5.5 שנים, לפני זה הייתי בחברה לאריזות פלסטיק בשימוש רב פעמי, לכן אני גם מכיר את כל העולמות של תנובות, שטראוסים וכאלה. לפני זה עבדתי הרבה מאוד שנים בחברה בשם נטפים, שאתם... חברה קטנה. חברה קטנה, כן. גילוי נאות, אני גר במגל, אז אני... אז בכלל... קשור לסיפור. שם הייתי גם סמנכ"ל התפעול, לפני זה, או אחרי זה ניהלתי את אסיה, וככה גם גרתי בתאילנד, אחרי זה אמרג'ינג מרקט שם. קצור, הרבה עולמות תוכן. מסלול מעניין. כן, לגמרי. כמו שאמרתם, נולדתי וגרתי, האמת היא שנולדתי בחיפה, כי לא היה אז... וואי, איזה מעבר. אבל ההורים כבר גרו באילת, עלו ללדת אותי וחזרנו לאילת, כיף גדול, נשוי למיכל, כבר הרבה שנים, עם 2 בנות גדולות, יובל ופלג. נהדר. אז בעצם אתה בשנה האחרונה מנכ"ל פריץ, פריץ חברה שעוסקת גם בשילוח בינלאומי, גם בלוגיסטיקה, שחקן מאוד משמעותי בתחומים שלנו. מה האתגר היום הכי גדול שלך כמנכ"ל? וואו, נתחיל רגע, א' צריך להבין, שרשרת אספקה זה שירות נטו. גם העולמות הלוגיסטיים וגם העולמות של השילוח, זה בסופו של דבר אין איזשהו מוצר, אתה לא מוכר את אייפון 99 החדש. מה שמאתגר מאוד מאוד מאוד. מצד אחד, לקוחות באים ואומרים, בכלל, אגב לא רק בתעשייה הזאת, אתה מקבל ציון 8, זה ברור מאליו. את הברור מאליו כולם יודעים. תמיד אנחנו אומרים, אותנו פוגשים כשהדברים לא עובדים, לא כשהדברים עובדים. איך אתה מתמודד עם אותם דברים שפתאום, ואגב לא הכל בשליטה שלך, אני אפילו רוב הדברים הם לא בשליטה שלך, זה יכול להיות מהחות'ים שעכשיו הודיעו עוד פעם, דרך שינויים גיאופוליטיים כאלה, אוקראינה, רוסיה, טורקיה, וזה סתם דוגמה מהשנים האחרונות, או קורונה שפתאום פרצה, או מלחמה שנחתה עלינו. אז אין ספק שנקרא לזה הדינמיות והדרישה לשירות שהוא מעבר, 8 זה לא טוב, כולם נותנים 8. מבחינת התפיסה של הלקוח, 8 זה ברור, לא בשביל זה אנחנו שמים. וזה בהחלט אתגר בעולם שהוא עולם מאוד טכנולוגית, מאוד אחורה. בואו לא נתבלבל. עולם השילוח זה נשמע מאוד מעניין ומאוד נכון. מבחינה טכנולוגית, אני קורא לזה, הם עובדים עוד עם פקסים. התקדמנו, כי זה לא טלקס. כן. אבל אין ספק שבעולמות השילוח, אני מעריך שבשנים הקרובות, הכניסה של טכנולוגיה וכל מה שקורה, זה יעשה שינוי מהותי. זה תחום שהולך לאט, כי הוא מאוד מוטה בחלקו, מאוד מוטה רגולציה, מכסים. מה שטראמפ עושה עכשיו עם המכסים מאירופה, מקנדה ומקסיקו, זה זעזוע. זה זעזוע עולמי, לא רק מהבחינה המסחרית, אלא גם מכל דבר שיש. אז זה הצד אחד. הצד השני זה הצד של הלוגיסטיקה. עכשיו, שני הצדדים האלה הם מוטי כוח אדם. זאת אומרת, אין בעיה, אנחנו חברה גדולה היום מבחינת כוח אדם, ואנחנו מדברים ועושים צמיחה,
איך אתה מאזן את זה. זאת אומרת, יש פה הרבה, מאזן את זה מבחינת זה שאין ספק שאם אנחנו רוצים להכפיל את המחזור, או להכפיל את נפח הפעילות, זה לא יכול להיות בהכפלה של אנשים. מפתיע, מאוד קשה לגייס היום. תחום הלוגיסטיקה, אני חושב שגם בעולם, לא רק בישראל, תחום הלוגיסטיקה מאוד קשה. כל תחום הגיוס, בסוף היום לגייס עובדים, אתה יודע, מאז הקורונה, אני יכול לומר, תהליכי הגיוס השתנו מקצה לקצה. העובדים, אני קורא לזה שמאז שזה היה שוק של חברות, זה הפך להיות שוק של עובדים. והעולם השתנה. עכשיו, אנחנו כמנהלים מתמודדים עם זה ביום יום, בכל אחד מהתחומים, זה לאו דווקא רק לגייס מלקטים, שהיום זה כמעט בלתי אפשרי, או נהגים. אני חושב שזה בכל תחום כמעט. ושם הטכנולוגיה נכנסת. זה מאוד מפתיע, כי אם אני אסתכל רגע על הדור הצעיר, יש אצלנו כניסה של אנשים צעירים וחדשים, וזה מאוד מעניין אותם, ואני חושב שהלומה, זה חלק מהצעירים האלטרנטיבה, להיות בגדול, סליחה, לא שאני מקטין את זה, שליח של וולט. כן. שזה גמיש, זה... אתה עובד מתי שבא לך, שלא, מתי שהוא רוצה. אתה עולה על האופנוע, ויגידו, חלק מהאנשים יגידו, רמי, אתה זקן בחשיבה. לקום בבוקר וללכת למשרד ולהיפגש עם אנשים ולעשות את העבודה שלך ולהתמודד עם אתגרים, יש בזה משהו שלפחות, אני לא אגיד את הדור שלי, כי זה נשמע כמו מלחמת דורות, ממש לא, אבל היה כיף. העולם של התעסוקה היה חלק גדול מחיינו. נכון. היום נכנסים מרכיבים אחרים. אנשים רוצים איזון, אנשים רוצים להיות בבית, אבל כן אני אגיד, יש כל כך הרבה אתגרים בתעשייה הזאת, וכל כך הרבה עניין, וכל כך הרבה אנחנו רצים, ותכף נדבר על זה בהמשך, רצים וחושבים קדימה, שאני בטוח שזה איזשהו סייקל, ואתה תראה שבסוף אנשים חוזרים. כן, למצוא היום עבודות מאוד פשוטות, או אנשים שיעשו עבודות מאוד פשוטות, אתה רואה שזה פחות ופחות הולך, אתה צריך להעשיר את התפקידים. אז יש הרבה אתגרים. ישראל זה אתגר גדול, התחום הוא לא פשוט, הבינלאומי לא קל, יש בטח בעקבות המלחמה, לא מעט אנשים מהצד השני, בעקבות כל מה שהם רואים, הם נקרא לזה נזהרים או מסויגים, או למה דווקא אתם, או אנחנו מעדיפים לדבר שירות מכם. אבל נתמודד עם זה. כמו כל אתגר. בדיוק. אז התחלנו קצת לדבר על מגמות, איזה מגמות אתה רואה היום בתחום הזה? לא, אי אפשר לא לראות את הדבר בעיניי הגדול, שאגב, זה גם די טבעי בתעשייה שהיא הולכת ונקרא לזה מתבגרת, או נהיית יותר בשלה. יש את הנושא של המיזוגים והרכישות. היום, אם יש לחץ מבעלים לגדול, אז אחת הדרכים כמעט, אני אגיד, הכי קלות, זה לא באמת קל, זה נושא של מיזוגים ורכישות. או שאוכלים אותך, או שאתה אוכל אחרים. ובאמת אפשר לראות בתחום שלנו, בתחום הגלובלי אני מדבר כרגע, אתה רואה כל כמה חודשים, ענק אחד קונה את ענק 4 ומתמזגים. זה מגמה אחת. מגמה שנייה, כולם משקיעים היום באמת אין סוף כסף ואין סוף מאמץ ניהולי ארגוני בטכנולוגיה. חלק לא פשוט ממה שאני קורא תחתית הפירמידה שמתחרה בנו, זה אותו, וניקח רגע את העולם של המרלוגים, כי דיברתי הרבה על השילוח. מושבניק, היה לו 5 דונם מאחורי הבית, בנה מרלוג, השקיע עם חברים כסף, ועכשיו נותן שירות, נקרא לזה, במחיר מאוד זול. הקרקע הייתה שלו, כן, הם עשו איזושהי זה. ואני אומר עוד פעם, גם העולם הזה של פתרונות מאוד פשוטים, שהרבה מהלקוחות אגב, זה מספיק. אדישים לזה. כן. אדישים לזה. מה אכפת לי שיש לך מערכת אינטרנטית, שאני יכול מכל מקום בעולם להתחבר, זה לא מעניין אותי. אז גם הלקוחות האלה אגב, בסופו של דבר שתהיה לאותם לקוחות שמשתמשים באותו, אני קורא לזה מודל המושבניק הפשוט, זה לא מספיק. כי בסוף, מה אנחנו? אנחנו חלק מחוד החנית שלו, שבא להתחרות, שבא לעזור לו להתחרות בתחרות שלו. זה לא, נכון, לנו יש תחרות וזה בסדר, ותחרות זה דבר בריא, וזה מחדד אותנו והכל. אבל בסוף אנחנו חלק מאותה חברה שמשתמשת בשירותים שלנו, שצריכה בסוף החודש או בסוף הרבעון לתת פתאום איזשהו פיק, כי היא מדווחת לבורסה, או
חברה שצומחת ואומרת, יש לנו עכשיו התעשיות הביטחוניות, לא אגיד מתפוצצות, כי זה לא טוב, אבל עפות לשמיים מבחינת ביקוש, ואנחנו שם מעורבים. איך אתה יודע, עם אותם משאבים, או עם קצת יותר, לעשות הרבה יותר, ואם לא, אני תוקע, אני חוסם נקרא את הצמיחה של החברה. אז מצד אחד המודל שלנו בא ואומר לחברות בצמיחה, אנחנו אלופי העולם, אתם תעשו את מה שאתם יודעים הכי טוב, תנו לנו את הביזנס שלנו לעשות הכי טוב. אני לא נותן נקרא לזה גולגלות, חלק מהמודלים העסקיים שלנו זה אנחנו יודעים לתת שירות מצוין בבית הלקוח. שזה תפיסה מעניינת. שזה מאוד לא פשוט. הלחיות כתף ליד כתף, כן. בדרך כלל שם זה מעורב בוועדים, בעובדים, בקליטה של עובדים, ופתאום מגיעים החבר'ה של פריץ, עם החולצות של פריץ, ועושים את זה קצת שונה, כי אפשר לעשות את זה קצת שונה, זה מודל לא פשוט. ואז גם מה אני עושה? אני מעביר הוצאה קבועה של אותם לקוחות שלי, להוצאה משתנה, שזה חלום רטוב של כל ודאי. מה החיסרון? זה להכניס מישהו הביתה. תחשבו רגע אלינו כשאנחנו לוקחים עוזרת, או מטפל, או אישה. פתאום בתוך הבית מסתובב מישהו. וזה לא סתם, היא מסתובבת 24/7. מסתובבת 24/7. היא רואה את הכל. ואתה לפעמים רוצה לראות, רגע, למה זה לא הלך? למה זה נתקע? אני מצייר את זה באיזשהו ציור כזה. זה מאוד מורכב. אחד הדברים שבאמת גיליתי בשנה האחרונה שאני בפריץ, תשמעו, זה דורש ניהול מאוד מאוד מורכב. בכלל אני טוען כל הזמן. המשאב שהכי במחסור אצלנו, זה משאב הניהולי ברמה גבוהה, שיודע להתמודד ולהיות דינמי ולא להיות מקובע. כן. זה בעיניי האתגר הכי גדול, אגב. אני יכול להגיד בטח בתקופה כזאת. מה? אני אומר, בטח בתקופות כאלה של שינויים דרמטיים. בטח בתקופות כאלה, ובטח בתקופה שבו חלק גדול מהמנהלים הצעירים שלי ומהאנשים הצעירים שלי היו מאות ימים במילואים. אגב, צריך לזכור, מה זה מילואים? גם כשהוא חוזר אותו מילואים, חוזר באותו מילואים, זה לא אותו דבר. הוא לא אותו דבר. נכון. היה וקום שניסינו לסגור איכשהו לתקופה, עכשיו הוא חוזר, יש פה הרבה אתגרים. בסוף הוא גם חוזר אחרת, חוזר עם משהו שהוא עבר, עם איזשהו אירוע. אנחנו צריכים לזכור את זה, שבסוף המנהל שלנו, שיש לנו אינטרס שהוא יהיה הכי טוב, שהוא יהיה הכי מקצוען, שהוא יזכור וידע להוביל את החברה שלנו קדימה, בסוף מגיע עם איזשהו מטען מסוים, וזה חלק מה-DNA. זה אתגר שצריך להתמודד איתו עוד תקופה ארוכה. תספר לנו ככה על איזשהו מהלך שעשיתם בתקופה האחרונה, משהו משמעותי. אחד הדברים שאני כן מאמין בהם מאוד בעולם הניהול המודרני, זה, אנחנו מדברים על שרשרות הספקה, אבל אני מדבר רגע על שרשרות קבלת החלטות בתוך ארגון ומול לקוחות. ואחד הדברים שעשינו בשנה האחרונה, בעקבות איזושהי חשיבה של כמה שנים אחורה, זה אני קורא לזה לשטח את הארגון. חילקנו את הארגון, אנחנו קוראים לזה ביזנס יוניטס, או יחידות עסקיות, ובעצם נתנו לאותו מנהל של יחידה עסקית, מצד אחד אתגרים של צמיחה, אתגרים של צמיחה אגב לא רק בטופ ליין, אלא גם זאת אומרת, נקרא לזה צמיחה והתייעלות. כן. שורה תחתונה שהיא יותר טובה באחוזים ובמספרים מוחלטים ממה שהיה קודם. וגם, אז בנוסף לעצמאות הזאת, אחד הדברים זה אותם מנהלי יחידות עסקיות, ויחידה עסקית אצלנו מוגדרת מישהו שהוא כבר היום בנפח גדול, או שיכול להגיע לנפח משמעותי, כשאני מדבר משמעותי זה עשרות מיליונים מחזור בשנה, בתקופה הקרובה. חלק מזה זה מנועי צמיחה, שבאנו וזיהינו, ובאנו ואמרנו, אנחנו עכשיו הולכים לשים על הדבר הספציפי הזה, משאבים ארגוניים של הארגון, של פריץ, כדי שבעוד שנה ושנתיים אנחנו נוכל להסתכל אחורה ולהגיד, וואו, צמחנו. ואנחנו בוחנים את זה כל חודש. לאו דווקא רק כי כשזה מנוע צמיחה קטן, או כשזה איזשהו תינוק, אתה צריך לבקר אותו לפעמים, או לעזור לו לצמוח ולגדול. אז אחד הדברים שהשקענו זה, כמו שאמרתי, שיתחנו את הארגון, יחידה עסקית יודעת מה מצופה ממנה,
בכוונה שהמטה ייתן את התמיכה שאנחנו יכולים. בחלק מהמקומות, אנחנו לדוגמה, דיברנו על זה עוד לפני שהתחלנו, הפתרונות, עולמות ה-IT. היום לקוחות, ולא משנה מי, רוצה מאוד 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 שהכל יהיה מחובר לו לפוד פרוססור שלו בבית, והוא צודק לגמרי. אז אתה מחזיק יחידה של מערכות מידע שיודעת לתת תשובות מהירות, אבל תשובות, אני אומר עוד פעם, לא שלנו. הם מגיעים ללקוח, יושבים איתו, מזהים את הצרכים, ואני אומר עוד פעם, רוב הלקוחות, אני אגיד ככה, הלקוחות תמיד צודקים. גם כשהם לא כל כך צודקים, הם תמיד צודקים, כי בסוף זה מה שהוא צריך. אני לא מכיר את האילוצים שלו. אז אנחנו משקיעים הרבה מאוד בעולם תוכן הזה, אנחנו משקיעים הרבה מאוד בעצמאות, נקרא לזה, של היחידות העסקיות, ששוב, המטרה היא להיות קרוב לשטח, קרוב לצרכים של הלקוחות, לא צריך לעבור איזושהי שרשרת פיקוד גדולה בשביל לקבל החלטה, אוקיי, צריך עכשיו לפתוח משמרת שנייה, משמרת שלישית, כדי לתת מענה לאותו לקוח שצריך משהו. כן. צריך לזכור עוד דבר, הלקוחות דינמיים מאוד. שחררתם את כל צווארי הבקבוק. לא, זה רחוק מזה. אני לא מכיר שאין ארגון עם צווארי בקבוק. לא, אבל... אנחנו בתהליך. כן, נכון. בתהליך. בוא נגיד, לא שחררנו, הם עטנו. נכון, נכון. ואנחנו אגב מנסים להתמודד, רגע, יושבים פעם ברבעון, ההנהלה של החברה כולה, מתמודדים עם, רואים את מה שהיה, מנסים ללמוד מזה, לאן הולכים. אין ספק שלקוחות, מה שאני קורא חצר הלקוח, זאת אומרת, לקוחות שבהם אני עובד בחצר הלקוח, הישיבה הזאת חייבת להיות עם אותם גורמים אצלהם, כולל גם השאלה, בוא נעשה, אנחנו קוראים לזה QBR, Quarterly Business Review, איך אנחנו יכולים לשבת, ללמוד מהעבר וללכת קדימה, וגם מה אני יכול להציע עוד. אני לקוח של מחסנים, אני לקוח של שרשרת הספקה, בוא תראה איך אני מטפל בנושא הקריטי. נכון. ואולי גם לפתח שירותים חדשים, שאתה שומע מה הלקוחות ומבין מה הם צריכים. בטח בעידן כזה. ובטח ביתרון שיש לך מישהו שיושב אצל הלקוח ויודע באמת להבין ולהרגיש גם את הצורך פיזית, שזה אחד היתרונות אולי הכי גדולים. כסכים. אז דיברנו ככה על טכנולוגיה, כולם מדברים על חדשנות, איפה זה פוגש גם אותך באופן אישי וגם את הארגון? א', יש לפנינו צונמי שיעשה מהפך מטורף. אני חושב שהגלים כבר הגיעו, אתה יודע. אני חושב שזה שתי אותיות. כן, יש איזה שתי אותיות שכולם מדברים עליהן, לא יודע אם שמעו אותם. AI משהו. AI בדיוק. נראה לי זה יתפוס. משחקים, אני אגיד משחקים, כי אצלנו לפחות בדבר הזה מאוד. נשאלת השאלה, מה אתה עושה עם העוצמה האדירה הזאת? אני מסתכל על זה בשני כיוונים. בסופו של דבר, ודיברנו קודם על הנושא, הלקוח רוצה הרבה יותר מידע. אגב, הלקוח רוצה שקט, שלא נתבלבל. הלקוח מבחינתו, אם אתה נעלם לגמרי, והכל עובד חלק, והוא מתמודד עם הדברים שלו, זה נהדר. נכון. בעולם שלנו ששרשרת הספקה, ואני מכיר את זה טוב, אנחנו האחרונים, נקרא לזה, אנחנו נחטוף תמיד. וזה הגיוני. היה איזושהי פתיחה שראיתי, שתמיד אמרו לי, it's a supply chain issue, זה התשובה להכל. הילד לא הכין שיעורים, it's a supply chain issue, הסחורה לא הגיעה, המחירות לא מכרו, it's a supply chain issue. איכשהו תמיד, אנחנו בסוף נפגוש את האירוע. בדיוק, אנחנו נחטוף. הלקוחות מצפים מאיתנו לראות איך אנחנו לוקחים את הטכנולוגיה הזאת ועוזרים להם. יש לא מעט נושאים היום פנימיים שנותנים לנו את האפשרות ללמוד. תראו, יש לנו כמויות באמת גדולות מאוד, אדירות של דאטה. והמכונות האלה הלא אוכלות. בדיוק. בשביל לעשות איזשהו יתרון או איזשהו ערך מהדבר הזה, אתה צריך כמויות. אנחנו שם היום. שואלים אותי, מה אתם, פריץ, ישראל, זה... אמרת, הזכרת קודם שם של חברה שאני לא אזכיר אותה, עולמית, מספר 1, מספר 2, משקיעות בזה מיליארדים. איך תתמודדו עם זה? אחד הדברים שאני מאמין במהפכות הטכנולוגיות האלה, זה שהפתרונות החדשניים לא מגיעים מהענקים. הענקים מקובעים. ויש לנו היום כל מיני מחשבות ותהליכים שאנחנו יושבים עם גורם קטן, עם גורם בינוני שיודע להתחבר מצד אחד לאותה פלטפורמה שאנחנו בנינו, מצד שני לדאטה שלנו, והוא בא ונותן את זה, ואני כן חושב, ואני לא סתם אמרתי, תוך שנתיים, בוודאי עולם השילוח הולך לראות, שנתיים, 3, שנה,
הולך לאט לאט להיראות שונה, זה עולם שלא עבר את המהפכה הטכנולוגית שלנו. וזה דורש השקעה ארגונית. אגב, שוב אני אומר, זה לא כסף. זה בדרך כלל אותו סמנכ"ל, במקרה הזה, מי שמוביל אצלנו את התהליך הזה, זה אותו סמנכ"ל מערכות מידע, סמנכ"ל IT, שיש לו חלק אני מכיר אותו, בחור מוכשר מאוד, מאוד. שיגן אמיתי, יש לו צוות אגב, צוות מצוין, נכון, זה מה שצריך, צריך באמת לשבור ולנתץ את אותם חומות ולחשוב אחרת. לא קל, כי השמרנות זאת שדיברנו עליה קודם גם מובילה, ורגע... יש גם פחד, בואו נגיד את זה, אנשים מפחדים, רגע, אם בצדק. הדבר הזה מגיע, אם זה מחר לוקח לי את העבודה, מכובע אחד, בכובע השני, מה זה ידע לתת? מה זה המפלצת? גם אתה משתף פה הרבה מאוד מידע שהוא רגיש, בסוף אתה לא רוצה שמידע מסחרי, מידע רגיש. זה באמת השמירה על המידע של הלקוחות, ואיך אתה יכול. אבל מצד שני, לכלי הזה באמת יש יכולות שאני לפחות בקריירה שלי לא, סטטיסטיקה, מי שמכיר, זה חלק מהעולמות של שרשרת הספקה כל הזמן. ולענות לביקושים או לענות, פה הולך לראות איזשהו כלי לידך. אני אגב לא מוטרד, אני חושב שמי שלוקח את זה רגע, מה יקרה לתפקידי או מה יקרה למקום שלי, זה לא נכון, כי זה יעשה את העבודות הפשוטות. בסוף הלקוח, וברור שיש היום, המסחר אגב, בעיניי זה דוגמה נהדרת, שאתה רואה שמחשבים מדברים עם מחשבים. אבל בסוף, הלקוח, הבן אדם בצד השני, ירצה את האפשרות, רמי, מה קורה? בטח בעולם הלוגיסטיקה, שהקשר האישי, אנחנו מכירים את זה. נכון, הקשר האישי, היכולת להיכנס רגע, לבוא ולראות ולטפל. אז זה ייתן איזשהו הלוואי, וזה ייתן את ה-70-80%, הפתרונות יצטרכו להיות שם. זה אתגר ניהולי אגב לכולם. אני חושב שיש יתרון לחברה בסדר גודל שלנו, שיכולה מצד אחד לתת למשאבים הארגונים הנדרשים, ויודעים גם להיות מספיק זריזים, ובוא נעשה בית הסייט כאן ללקוח מסוים שרוצה ומוכן, ובוא נראה איך אנחנו פנימית עושים עוד ניסיון. העובדים אגב, בגלל כולם מדברים AI, גם העובדים רוצים להשתתף בזה. רוצים להיות, נכון, כולם רוצים להיות חלק מהקדמה, נקרא לזה הטכנולוגי. אז אני מאוד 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 אופטימי בדבר הזה, צריך לרוץ מהר, כמו בכל דבר. פשוט צריך... כן, הקצב של אתה קורא על זה, מי שאוהב, אתה קורא על זה יום, שעה, איך הדברים האלה מתקדמים. אחד הדברים שאולי הכי מפחידים בדבר הזה, זה שזה רץ כל כך מהר, שאתה לא מספיק ללמוד את זה, זה כבר הופך להיות לא רלוונטי. ואז החידושים כאן הם בקצבים קיצוניים, זה בקצבים שאתה לא מצליח להדביק את הקצב. עכשיו, הרכבת כבר יצאה מהתחנה. אנחנו רק צריכים איכשהו, אתה יודע, לנסות לתפוס אותה, אבל היא כבר יצאה. ואני מאוד מסכים, זה קודם כל צריך להגיע מרמת המיינדסט של ההנהלה, של מנהל הארגון, של מי שמוצב את ההנהלה, שלא לפחד מהדבר הזה, ולראות איך אנחנו מטמיעים אותו בארגון. ולאמץ אותו, לשלב אותו, להבין מה זה בכלל. אני חושב שעדיין בעולם שלנו יש הרבה מאוד ארגונים שעדיין חוששים מהדבר הזה, ולא כל כך נוגעים בהיבטים הטכנולוגיים, אבל הכיוון הוא כן להתחיל לאמץ את זה. אני מאוד מסכים. מסכים לגמרי. אני חושב שגם הדרישות של הלקוחות בסוף יאלצו את מי שעדיין לא קפץ למים להיות חלק מהמשחק. אז רמי, אנחנו ככה מסכמים את הרבעון הראשון של 2025. איך לדעתך תראה המשך השנה מאתגרת הזאת? תראו, ברמה הלאומית אנחנו לא סיימנו את המערכה. כן, לאט לאט חוזרים, אני לא מדבר על ישראל, אבל אפילו מבחינת טיסות וחברות תעופה זרות, כן לאט לאט, אפילו לא לאט לאט, אבל יחסית עכשיו, חוזרים לאיזשהו אלמנט של שגרה. אחד הדברים שהשוק הישראלי מאפיין אותו לא רק במשבר הזה, זה יכולת התרוששות המאוד גדולה. לא תמיד חושבים שיהיה וזה ייקח יותר זמן, בסוף אתה מסתכל אחורה ואתה רואה שהחברות, אותם לקוחות שלנו, אותם לקוחות שאנחנו חלק מהם, מתאוששים מהר. אני מאוד אופטימי לגבי 2025, זה לא קל וצריך להתמודד עם כל דבר שקורה, אבל כשאני מסתכל רגע על הרבעון הראשון, על המגמה היא חיובית מאוד. אני מזכיר שאנחנו פריץ היום בבעלות שפיר, שזה ענק בתחום התשתיות עם המון הזדמנויות, גם פנימיות וגם חיצוניות. שוב, צריך גם שם, אנחנו באיזשהו פרויקט גדול שגם יקרום עור וגידים
ב-2025 אני מאוד אופטימי. זה לא שלא יהיה נפילות, זה לא שלא, אנחנו לא ניתקע, אבל אני חושב ש-2025, בניגוד לחלק מהתחזיות הפסימיות, תהיה צמיחה טובה גם ברמה הלאומית, ובטח ברמה שלנו. נצטרך להשתנות, נצטרך לרוץ מהר, נצטרך להיות הרבה יותר קרובים ללקוחות, לשבת איתם ולחשוב, אבל אני מאוד אופטימי. אינשאללה. ניקח את זה ככה, ממש נקרא. מאוד מאוד אופטימי. ואני אומר, יהיה משברים. כן. תמיד יש. ותמיד יש, רק השאלה, האם אנחנו יודעים להסתגל ולמצוא את הדרך, מה שנקרא. גמישות זה שם המשחק. כן. גמישות מחשבתית וגמישות להכל, והמערכים שלנו הם לא מערכים פשוטים. לקוח פתאום רוצה הכפלה של השטח במחסנים שלנו, או שיש לו פתאום איזשהו משבר שצריך להטיס מפה לשם בדחיפות, וזה יותר מסובך. זה בדיוק המקומות, אגב, שאני אוהב. כן. קשה זה טוב. אני אוהב את הקשה בלחם. זה שאפשר. קשה, יש רק בלחם וגם אותו אוכלים. בדיוק. נסכם בזה. טוב, רמי, היה לנו מאוד מעניין. היה לי לעונג, חששתי והיה לי לעונג. שהחטופים יחזרו, חבר'ה, זה אמן, אמן. יותר חשוב מהכל. נכון, ותודה לכם, היה כיף גדול. תודה. תודה רב. נפגש בפרק הבא. תודה שי. תודה דורון. שמחנו. ניפגש.